רלי דקר... רלי דקר נחשב לאחת הפסגות של הספורט המוטורי. אחד האחים הקטנים שלו באפריקה הוא רלי הפירמידות. רק 2,500 קילומטרים ב9 ימים מפרכים במדבר המערבי של מצרים, הלא הוא החלק המזרחי של הסהרה. אחרי אין ספור הכנות ובירוקרטיה, יצאה קבוצת ישראלים להגשים חלום. בן רובינשטיין, רק בן 19, הגיע עם אבא. איזה זרמים! וזה הרגע שבשבילו כולם עבדו כל כך קשה. עשרות מכוניות, ג'יפים, אופנועים, טרקטורונים, רכבי בגי, כולם דוהרים קדימה. כשהמסוק מרחף באוויר, קשה להגזים בגודל ההתרגשות. מזניק הוא המארגן הצרפתי ז'אן קלוד פינווי. טיפוס צבעוני, חובב אבוקות, אחד ממייסדי מרוצי הרלי במדבר. Ça me fait très plaisir que cette année, il y ait une trentaine d'Israéliens. Ça me touche beaucoup. זו אמנם תחרות. הגוף וכלי הרכב עובדים כל העת, השרירים כואבים, אבל קשה שלא להביט לפעמים גם לצדדים. הדיונות הנקיות, המרחבים בלתי נתפסים, הנופים עוצרי נשימה, כאילו פסל בעל דמיון פרוע במיוחד, אחראי ליצירת הטבע המרהיבה. Un peu attention à les dangers, parce que dans le désert, ça peut venir sans l'expérience. והנופים מצליחים להשכיח לפעמים את העובדה שיש גם סכנות גדולות במדבר הזה. הלחץ, העייפות, המהירות גורמים לפצועים ראשונים. החום הכבד, כמעט 50 מעלות, מתיש את המתחרים. כמו רוכב האופנוע הזה שחייו ניצלו אחרי שנמצא באמצע המדבר, מחוסר הכרה. Le kick de la moto était bloqué et j'ai forcé, démonté. Puis après, le soleil, j'ai eu chaud et je voulais dormir. עוד אחד נפצע. נהרג? וזה האיש, הצרפתי לוק פרננדז, רוכב BMW מנוסה שמתחבק כאן עם זוגתו, צילומים אחרונים שלו. שעות אחדות אחר כך הוא יתרסק וישבור את המפרקת. מוות במקום. Et ça fait mal, et puis en même temps, la vie continue, la course continue. אפשר להתווכח עם הגישה הזו, אבל כך מסתכלים על זה לעתים בחול. אולי חלק מהמחיר של הרפתקה בעוצמה שכזו. המרוץ הלך, כל כך הרבה השקעה, כל כך הרבה כסף, כל כך הרבה דברים. תקלה גם לבן רובינשטיין הצעיר. צוות הסיוע פוגש אותו על סף ייאוש, אחרי שאיבד את דרכו במדבר הרותח. יהיה בסדר, בן. תתגבר על המשבר, בן. בן יסיים את המרוץ במקום השני. חברו יסיים ראשון, חמישי בדירוג הכללי. אחרי 9 ימים במדבר, שעות אין קץ של רכיבה מאומצת וסכנת חיים ממשית, יש שישאלו למה. תשובות? אולי בגלל החיפוש של האדם המודרני אחרי ריגושים חדשים, אולי החיבור לטבע הענק. מה שברור הוא שכל מי שחזר משם עבר את אחת החוויות החזקות של חייו.